כל אחת מאיתנו עומדת לחשוף את הסודות הכי כמוסים אחת של השנייה. למה כתבת את זה ככה? אומייגאד, יהרגו אותי על זה. את יודעת מה אם אתה עשה לי? אומייגאד, את מספרת את זה? מלא מלא תמונות של טוסיקים. ובנים גם מהשכבה שלה היו כותבים לה הודעות ואימא לב, ואז אני גיליתי את זה והייתי הכי מוטרדת. אותי זה ממש לא שישה, אותי זה הטריד עד עמקי נשמתי. איזה משפיל! יש לי הודעה סופר מרגשת שאני מגיעה ב-17 לחודש ביחד עם מרים גדיאל, היוטיוברית המהממת, בשעה 5:30 לקניון סימון באשדוד. נעלה אותכם על הבמה, נעשה אתגרים, קיצר חברים, כמו שאתם מכירים אותי, זה עומד להיות מפגש מעשרתים. וגם הגרלה על המרץ שלי ל-100 הראשונים שיגיעו, תגיעו ראשונים. נראה לי שהגיע הזמן שנתחיל בסרטון שהכנתי לכם. אז מוכנים או לא? בואו נתחיל. היי חברים, מה קורה? אני אור, ותודה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי, ואני מארחת פה היום את אחותי הקטנה והמהממת, שירה. שירה, תמיד כיף שאת באה. אחרי שביקשתם כל כך הרבה פעמים שנעשה לכם את החלק השני של החושפות את הסודות, הנה זה קורה. אז למי שעדיין לא יודע מה זה ומה בכלל קורה, למה, מה חלק שני, אז החלק הראשון נמצא בלינק בתיאור הסרטון, ואתם יכולים ללכת לראות אותו לפני החלק הזה. אז בסרטון של היום, כל אחת מאיתנו עומדת לחשוף את הסודות הכי כמוסים אחת של השנייה. כל אחת כתבה 12 סודות שהיא יודעת על אחותה. כמות הסודות שכל אחת תצטרך לחשוף תיקבע על ידי הטלת שתי קוביות בתחילת המשחק. כל אחת בתורה תשלוף קלף, עליו יהיה כתוב את מספר הסוד אותו עליה לחשוף. הסודות ממוספרים מ-1 עד 12 ומוחבאים ברחבי הבית. אף אחת מאיתנו לא יודעת איזה סוד האחרת כתבה עליה. לכל אחת יש גם קלף ג'וקר כדי לצנזר סוד. יונת, את מוכנה? לא. אימא לב ואבא, אני כתבתי לך סודות שאת לא יודעת אפילו מה מצפה לך. לא רוצה למות. ולי גם יש דברים אתגרים? כן. וואי וואי. אז מוכנים או לא? בואו נתחיל! אז אנחנו עכשיו נגלגל את הקוביות ובואו נראה את כף הזה. אוקיי, 6, 7, 8. אני צריכה לפתוח את 8? כן. אומייגאד. מה אור עשתה לי אחרי שגנבתי להגיל בגיל 4? לא סיפרנו את זה כבר? לפי דעתי לא. טוב, אם לא סיפרנו, אז שירה חצופה גנבה לי הגילים. וזה סוד שלך, כאילו את זאת שגנבת לי הגילים. את. כן, אבל מה עשית לי אחר כך? מה עשיתי? אז מה שאור עשתה זה שירה. אני אספר מה שאני עשיתי. נו, אז אמרת לי תגידי את. מה שאני עשיתי זה שפשוט שמתי אותה בתוך חדר, החשכתי אותו, ושמתי מוזיקת רקע מפחידה של ערפדים, ואמרתי לה שאני ערפד, ושמתי אותה עם חברה. שתעבוד עליה שהיא ערפד ושאסור לגנוב יותר. הייתי ילדה בת 4, אוקיי? בגלל זה יצא דפוקה, מה זה? האחים גדולים זה נקרא להכשיל. אתה מכשיל אותם כדי שהם יגדלו להיות טובים יותר. אני בכיתי רצח וצרחתי להם שהוציאו אותי והם לא הוציאו אותי. אז מה? זה היה פעם אחת. גם לפני זה לא גנבתי לך. חינוך מתחיל מלמטה. שירה, הסוד הראשון שלך. 2. אומייגאד. אני מפחדת. מפחדת? בצדק, בצדק. רגע. קדימה. אוקיי, אז אני גילחתי את הידיים, חברים. בקול רם. גילחתי את הידיים. גילחה את הידיים והכחישה את זה. עכשיו זה לא מגולח, אבל הייתי מגלחת את הידיים שלי כי מישהו אמר לי שאני שעירה, נורא הפריע לי, ובאתי וגילחתי את הידיים. 4! אומייגאד. טוב. הרגישות של אור לקורה שגורמת לה להיות כחולה. אני לא חושבת שסיפרתי לכם על זה עדיין, אבל יש לי מין מחלה כזאת שנקראת פרניוזיס, זה משהו מולד. כל פעם שנחשפת לקור, אז הכפות ידיים שלי והרגליים ואפילו הברכיים שלי הופכות להיות כחולות. גם השפתיים טיפה, וזה ממש נראה מוזר. כזו אני, בחורה מלאת מוזרויות. אבל תדאגו, זה לא מסוכן, נולדתי עם זה, זה משהו תורשתי. זה נטו אסתטיקה, אבל זה בסדר, אתם מסתדרים איתי גם ככה. 5. אוקיי, פה אני אשתמש בצנזור, חברים. את בטוחה שרק יש כמה נוראים? יש יותר נוראים? אני לא יודעת מה זה. כן, יש יותר נוראים. שירה, יש אחד שאת בטוח תרצי לצנזר, אז אני כבר אומרת, יש לך רק אחד לצנזר. טוב, אז אני אומר לכם את זה, ואני לא לסבית. אוקיי, לסביות זה אחלה של דבר, כן? זה פשוט לא אני, וזה למה זה נורא מביך לי לומר את הסוד הזה. היה לי פעם אחת חלום, שהתנשקתי עם מישהי בפה והיא הייתה בת. ואז קמתי, וזה היה כזה מטריד, וזה כאילו... הלחיץ אותה, כן. כן. אני לא רוצה לעשות את זה יותר. אוו, 12, אומייגאד, 12, זה הקלף האהור. מזל, מספר 12, לכי על זה.
שירה. טוב, זה ממש משפיל, אבל ראיתי אופ עד כיתה ד'. כן. בואו נתקדם. אין לי כוח. אין לך כוח? עכשיו כן, מה שתעשית לי, ברור שיש לך כוח. קדימה, יש לנו 12 סודות לחסוך. שבע. את יודעת מה מתחרה לך בשבע. את אפילו לא יודעת. פתחתי עמוד של טוסיקים. אומייגאד. בואי תסתובבי אלינו. אוקיי, אז מה זה אומר? זה היה עמוד אינסטגרם עם טוסיקים. מלא תמונות של טוסיקים. עכשיו, לפני שאתם שופטים, זה לא היה טוסיקים רגילים, זה היה טוסיק, הטוסיק הזה. ובנים גם מהשכבה שלה היו כותבים לה הודעות ואימא לב, ואז אני גיליתי את זה, והייתי הכי מוטרדת. זה היה קיים, וזה היה ממש ממש משעשע ומצחיק. אותי זה ממש לא שעשע, אותי זה הטריד עד עמקי נשמתי. למה שלענת איך תפתחי עמוד לטוסיקים? ותקריאי להם טוסיקים כחולים. לא. את זה באיזה 4 בבוקר. חברים, תגיבו אם זה נראה לכם כמו משהו לגיטימי, משהו בסדר לעשות בחיים, לפתוח עמוד לטוסיקים. לא. הלו. 9. מה זה, ככה? כאילו, יכלו לקחת את זה עד עכשיו. איזה משפיל. אוקיי. כן, בעבר דגמנתי לקולקציה של כובעים דתיים, של דתיות. לא שיש לי בעיה עם זה, אבל זה פשוט העיצוב, פחות היה הקטע שלי. והתמונות יצאו, בוא נאמר, עד היום לא נחשפו, ולא יחשפו. אבל עכשיו אתם יודעים שזה קיים ברשת, אי שם, איפשהו. אולי מישהו ימצא, מקווה מאוד שלא. שש. לא רוצה לחשוף את הסודות, אבל עכשיו זה תורך, אז בואי. עזרה לעצמה את הפוני. טוב, אז הייתי קטנה ורציתי פוני, ופשוט באתי, היה לי פשוט צער רגיל לגמרי, פשוט באתי ככה עם מספריים בשליפ, כי אמרתי, לא רציתי פוני, רציתי להעלים את הפוני. היה לי פוני בובה כזה עד לכאן, ככה כזה. אז היא חשבה שההיגיון יהיה לגזור אותו מההתחלה. כן, איך מעלימים פוני? נכון, גוזרים אותו. גזרתי לעצמי את זה ככה. שש! למה אני שמחה? מה אני צוחקת? מספר 6. מחבר את המכות של אבירם. אומייגאד. כשאח שלי היה קטן, אבא שלי אמר לו, אתה יודע מה אתה צריך לעשות כדי שאור לא תציק לך יותר? תכתוב כל מכה, כל ריב שיש לכם במחבר את המכות שלך. ואז כשתהיה גדול, גבוה וחזק, תחזיר לה. ואז הוא אמר לי על זה, כתב הכל במחברת, ואני בכיתי. אמרתי, אני ילדה מוכה, ירביצו לי וזה וזה. קראתי והרסתי לו את המחברת. כן, יום אחד כשהוא כבר היה גדול, הוא מצא את זה בתור נוסטלגיה. בא אלייך, אמר לך, יואו, סתכלי מה מצאתי, היא פשוט לקחה את זה. קרא את זה למלא חתיכות וזרקה לשירותים. אתם מכירים אותי. שלוש. הופה, גם אני רוצה לנקום בך, לכי, קדימה. יאללה, לכי חפשי. נו. בסדר, אני לא יצירתית כמוך. גילחתי את ה... בואי בואי, סתובבי אלינו, ספרי, ספרי. גילחת את המה? את הגבות בכיתה ד'. תגידי קדימה. אוקיי, אז לי תמיד הבעיות עם הגבות שלי. לא עבדו אותם, ובכיתה ד' אמא שלי לא הסכימה לי עדיין ללכת לקוסמטיקאית ולעצב אותם בזה. ניסיתי לתלוש אותם ככה עם פינצטה, עכשיו זה נורא כאב לי. אז אמרתי, היי, אי אפשר לגלח רגליים, למה אי אפשר לגלח גבות? אז ניסיתי לגבה הראשונה, ופשוט ככה. ניסיתי לגלח את המסביב, מפה לשם יצא שחצי גבה נעלמה. היי, שירה, שירה, שירה. שבע. לאור היה חבר 3 שנים, וכל שנה היא נפרדה ממנו ובכתה. לא יודעת להסביר למה, אבל פרידות עושות אותי עצובה, גם אם אני נפרדת ממישהו, אז אני בוכה. הראשון שלך פתוח. סתם. 8. ממש אנחנו ביום טבע. כן. אוקיי, אתם מכירים את הסדרה 13 סיבות למה? ממש עניינה אותי ונורא רציתי לראות אותה. ואמא לא הרשתה לי, כי זו סדרה ממש נוראית על התאבדויות וכאלה. קיצור, ראיתי את העונה הראשונה, קצת מהעונה השנייה, אמא אמרה לי, לא, שירה, אסור לך, סבבה. הפסקתי לראות. המשכתי. שמתי את כל השתיים כמעט. כמעט הגעתי לסיום עונה 2. אבל אז. ואז אבירם המניה, בגלל שלכולנו יש נטפליקס וזה על אותו חשבון. אז הוא ראה שמישהו המשיך לראות 13 סיבות למה עכשיו. אמא שלי ראתה את זה, אבירם ראה את זה, הוא ראה את זה. מי עוד יכול לראות את זה? אה, נכון, שירה. אז הוא הלך ואמר לי, אמא, שירה רואה 13 סיבות למה. הוא שינה עליי ואז אמא באה כזה לחדר ואומרת לי כזה, שירה. תגידי, את המשכת לראות 13 סיבות? ומי הגן עלייך? מי הגנה? ואז היא יצאה לשנייה אחת כי אבירם קרן, אני ישר אמרתי לו. ואז אני אמרתי שאני עשיתי. אורי סיכוי, את אומרת שאת ראית את זה ואני אעשה לך כביסה או קיצר. אני עשיתי לה כביסה. את לא עשית לי בסוף. אני עשיתי לך. וואי, אני עשיתי לך. תמשיכי את הסיפור. קיצר, עשיתי לה כביסה ובתמורה לזה... אני עשיתי לך את זה בעזרה. ואמרה לי אמא שהיא ראתה את זה. וזה וזה הכל. ואמא רק עכשיו מגלה שאני באמת המשכתי. 5.
פתחה עמוד אינסטגרם יפני והכחישה כל קשר להיותה אור יעקב. כן, לפני שנה אני פתחתי עמוד יפני עם תמונות שלי והיה לי אלפי עוקבים, אולי עוד קיים, אני לא זוכרת איך קראו לי, ואני... וואי, זה מביך רצח. ארבע! אוקיי, טימפס. אני בהתלבטות אם לצנזר את זה או לא. כי זה סוד מהשנה, זה ממש משמעי. טוב, קניתי סיגריה אלקטרונית. אומייגאד, את מספרת את זה? חברים, כן, שירה הזמינה. איזה מטומטם. אומייגאד, רגע, חכו, עצרו את הסיפור. מה לעזאזל קרה עכשיו? טמטום! אוקיי, תחזרי לזה. אוקיי, אז קניתי סיגריה אלקטרונית, והמשפחה שלי כבר יודעת, ופשוט לא חשבתי שזה מזיק, וחשבתי שזה ממש ממש מגניב. ראיתי את כל האנשים האלה באינסטגרם שלי, שעושים כזה בועות, ועושים כזה כל מיני תרגילים, ושמים את החוקוס השן, כל מיני כאלה, אז החלטתי, היי, בוא נקנה את זה, למה לא? אין סיבה שלא. קיצר, קניתי סיגריה אלקטרונית, ואז קראתי על זה קצת באינטרנט לפני שהשתמשתי. לא, רגע, מי יצרה אותך? לא, קודם באתי, דיברתי עם אורות, תגיד, סיגריה אלקטרונית זה מסוכן, ואז היא אמרה לי דברים ממש מסוכנים, ולא השתמשתי בה אפילו לא פעם אחת, וככה התבזבזו לשירי יעקב 200 שקל. היא קוראת לי דקה לחדר, אני באה לי בתומי, ואז אמרת לי, אור, תגידי, סיגריה אלקטרונית זה בסדר, נכון? זה סבבה. זה כיף. זה רק ידיים. ואז אני אמרתי לה, מה? לעשן זה נורא, וזה ממש לא בריא, ועשיתי את השיחה כמו שצריך, היא הסתירה את זה מההורים, אבל בסוף גילו את זה. קיצר חברים, אני לא ממליצה לכם להשתמש בסיגריות אלקטרוניות, אבל מסתבר שיש לנו את זה עכשיו גם בבית. בזכות שירה, איזה ילדה, איזה ילדה, רק נראית תמימה. שלוש. אוי, שירה, נמאס לי. אפשר שנוותר? לא יכול לוותר. שירה, אבל זה סוד. גדול מדי. טוב, חברים, אז כמו שאתם יודעים, אני טבעונית. אבל הייתה פעם אחת שאני הייתי עם אמא שלי בחול, ואכלתי גלידה של מקדונלדס חלבית. כן, שברתי את הטבעונות פעם אחת, ואתם הראשונים לדעת. ושירה, שעכשיו סיפרה לכל העולם. תודה, שירה. הייתי יכולה לצנזר, יש לך קלף ג'וקר. כן, אבל אני פוחדת ממה שעוד יבוא. חברים, תגיבו למטה בתגובות איזה סוד אתם הייתם מצנזרים במקומנו. וכמובן שאם אתם חדשים מה לעשות, תרשמו לערוץ ואפעילו את הפעמון. אחד, שתיים, אוקיי? אין מצב. טוב, חברים, אני מצטערת, שירה אגזם, ויש לי זכות לצנזר סוד אחד. אני... תגידי, את לא חושבת שאת מגזימה עם המחבואים האלה? סיפורי הסושי והדייסה? אז כשהייתי בכיתה י"ב, אני ממש הייתי אוהבת סושי, בטירוף, וגם שירה. אז אמא שלי הסכימה שנזמין סושי מדי פעם, וכל פעם שהזמנו סושי, אני שכנעתי את שירה לאכול דייסה, כדי שהיא תהיה שבעה. ואז אני אוכל יותר סושי לבד. אומייגאד, שירה. טוב, אני כבר צנזרתי סוד ואני לא יכולה לצנזר שוב פעם. יהרגו אותי על זה. את יודעת מה אמא תעשה לי? אז כן, זה קרה לפני שנה. אני ושירה נסענו, ואז אני חניתי בחנייה לא הכי טובה, אפשר לומר, ככה התנגשתי במדרכה והרסתי לי משהו טוב. מפה לשם... לא אמרתי לה. איך היה? היה מביך. קדימה. איזה... אוקיי, שלחתי את חברים שלי להשתין בחצר של השכנה. מה? לפי דעתי אחד כמו גם עשתה שם קאקי. מה, שירה, מה שהם עשו את זה? באיזה גיל? לא, התחלתי בית ספר. קיצר, היינו לבד בבית. ואז את החצר של השכנה, ואני באמת חשבתי שזה לגיטימי, זה לא היה כדי לעשות רע לשכנה. פשוט שלחתי את חברים שלי. אם שירה תגיד לכם משהו, תיקחו אותו בעירבון מוגבל, חברים. אוף, שירה, זה היה נורא. 12! וואו, שירה, סוד 12. איזה סוד נוראי מחכה לך? קדימה, ילדה. קדימה, לכי. פרוסט לבושקה. מי את פונות רע? למה כתבת את זה בכלל? אני לא יודעת מה זה. את יודעת שאני רוצה לצנזר את זה? אני לא יודעת מה זה. תלחשי. צנזור. צנזור? אף אחד לא ידע על זה אף פעם. טוב, אני הייתי חייבת שלך אחד שחייב לצנזר כדי שכל השאר שתרצי לצנזר לא תצנזרי. אחת עשרה. יאללה.
טוב, אז אין לי בעיה לומר את האמת. טוב, אז עושה לעצמה איקי, זה כי מי שעמום, אני תמיד בר, ועושה לעצמי כאלה. וזה נראה כאילו היא חוטפת מכות, זה הופך לסגול, ובאמת היא נראית כמו ילדה מוכה חצי מהזמן, רק היא חושבת שזה מגניב, עושה לעצמה איקי. אני לא חושבת שזה מגניב, סתם מי שעמום. אם אתם רוצים חלק שלישי לסרטון הזה, תנו בלייק, נגיע ל-11,000, אנחנו נעשה לכם חלק שלישי. אני מאמינה בכם, חברים. אז אני הייתי אור, אני הייתי שירה, ואתם הייתם אתם. תודה רבה. תודה רבה. ביי.